אני רוצה להציג את חגית חוף, משוררת פסיכואנליטיקאית יונגיאנית, חברה שלי כבר כמה שנים, מאז שקברו את האבות שלנו בסגולה ופתח תקווה, שאת זה מצאנו אחרי כמה שנים, שהכרנו כבר בעין כרם בירושלים, כשאני ניסיתי one more time לחזור לחיות בארץ full time, וזה נמשך שנה וחצי, ושופס, פום פום. למזלי יצא עכשיו כתבה על אני כיהודיה נודדת ומכוננת מאז גיל קטן בג'רוסלם פוסט יצא. כן, אז את חגית ואני הכרנו לפני 15 שנה או משהו כזה אולי, ומיד התיידדנו והתחברנו ועשינו את השיחה הראשונה בתור חגית חווה ואני ליליאנה לילית באתמול שלשום כשהוצאתי את הספר שירת לילית בירושלים כשהתחלתי להוציא ספרים, הספר הראשון ב-2008. כלומר שאנחנו מכירות יותר מ-15 שנה. זה 2003 או משהו. משהו כזה. 20 שנה עוד מעט, וואו. וואו. 20. יש פה אנשים שלא ראיתי 50 שנה. אז תודה שבאתם, ואנחנו נתחיל את השיחה שחגית תנהל אותה, ואני, לשם שינוי, I will let go of control. או אשתדל. אז יוליאנה, תודה שקראת לי. ובואי, את כבר פתחת, אז בואי נתחיל עם האבות שלנו שקבורים בפתח תקווה ועם הנדודים. האמת היא שכשראיתי את הציורים החדשים שלך, חזרתי לסגולה ולברנר. יש בזה משהו חדש, תראי את הפול פה. יש את הנדודים, אבל הנדודים קשורים גם באבות שלנו שקבורים בסגולה בפתח תקווה. אז תדברי על זה קצת. זה לא כל כך מובהק, זה לא קשור רק באימהות שלנו, ובזה לי אגב קוראים חווה חגית, השם הראשון שלי הוא חווה, השם שלה הוא ליליאנה. אז פעם היינו מדברות כמו לילית וחווה. משהו בציורים לא מאפשר את זה יותר. מה קרה? מזל טוב. אז הגענו. הגענו, שתינו individuation par sister, אז הגענו לחיבור בין הזכרי והנשי לגמרי. נכון, כל כך הרבה עבדנו עם האבות שלנו ועם זה שהרגנו את האבות שלנו בגלל שמי שאני. זה באמת הפטריארק הרגנו, אבל האבות, האבא שלי חוזר אליי בדרך אחרת ובדרך יותר מאוחדת. וכל ה... תמיד אני שאלתי, כאילו, אני מאוד מכירה את האלה ואת ה-sacred feminine מבפנים. מלחיות בטבע ומהאהבה שלי לעצים ולחיות ולטבע ולאימא שלי, אבל אני לא מכירה את הזכרי הבוגר, כאילו, the sacred masculine, איך הוא ייראה שזה לא ישו והאל היהודי שאסור להגיד את שמו ואללה ובודה ו... ושמודה וכל, איך נראה האל הזכרי, ה-sacred masculine, בצורה מחוברת עם ה-sacred feminine. The fool. תגידי כמה מילים על הפול. תראו אותו, איך הוא עומד שם. הוא מרהיב. הוא עומד על פי תהום. וראשו בשמיים, חתול אוחז במגף שלו, הרימון הקדוש בשרביט שלו והציפור, ואיחוד הנשיות בחזה שלו. האם זה בגלל שהוא פול
או הפול זה משהו שכולנו צריכים לשאוף אליו. אז ההשראה הייתה the full of the tarot, שזה המספר אפס בעצם, שמתחיל אפס זה the whole cycle, מהתחלה סוגר מעגל. אז זה הפול שפתאום יוצא מהחושך ונכנס לאור. ובאמת, כמו מה שאת רואה, כשאני עושה את הציורים, אני לא חושבת על שום דבר, כלום לא עובר. זה בא דרכי, כמו שבא שיר או מנגינה או רבר, מהלא מודע. אז זה מה שהגיע, ואחר כך את מסבירה לי אותו, אבל מה שאני רואה אותו, אותה, כי תמיד זה בסוף בדמותי, כן, אנחנו מציירים כל הזמן בדמותינו, יוצרים מדמותינו, והגוף הוא נשי, למרות שהנשמה היא, אין לה שום מגדר. ובפול יש כלב, ואני, זה מה שיצא, זה היה חתול. זה מה שיצא, אני מחבר. והיא סוחבת את העולם ביד. יש כמובן מכחול עם כנפיים, זה מה שאני עושה. ופה זה הזכרי, ואנשים מחוברים בריאות. וקופץ לאור, קופצת לאמור, לאהבה. עכשיו תראי משהו. מישהו אמר לי כשהסתכל על זה לפני ששמתי צבע, איך הכנסת את אמא שלך שם? את זוכרת את אמא, את רואה? כן. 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 הפרופיל של אמא. כן. פה. קרלוטה. קרלוטה. ממש. פה. כמובן שקרלוטה הייתה חייבת להיכנס לשם, כי זו אהבה. אהבת אמא ואמא שתמכה. וחלק מאיתנו מכיר אמהות תומכות, תודה לאליו ולכל מי שצריך להגיד תודה. כשיש אמא תומכת, לא הייתי פה אם אמא לא הייתה תומכת. ואבא נתן לי את הכלים הראשונים, פטיש, מסור, מכחול, באמת, והלך לסקולה. הפול, by the way, שזה בספרדית, זה ללוקה, זה לוקו, המשוגע. פול, אבל הפול אצלי פה קופצת לאור, לאהבה, עם הרימון שמופיע הרבה. הנה כל הרימונים, רימון גם פה מופיע הרבה בעבודה שלי. ולמה החתול ולא הכלב? בגלל החתול הוא סמל עם האלות, זאת אומרת זה התחיל מהאלה המצרית. עבר לאלה, לדיאנה, האלה היוונית, דיאנה, או לא זוכרת מי. בהתחלה היה לה ארטמיס. ראש... ארטמיס. בהתחלה היה לה ראש של חתול, ואז יצא הראש של החתול, הוא נהיה רק חיית הכוח. זה החיה של הכוח הנשי, בגלל זה בימי הביניים שרפו גם חשיפות וגם חתולים, ועד היום אנשים פוחדים מחתולים שחורים. וואו, פירשת לי עכשיו חלום שהיה לי לפני כמה ימים. אני זוכרת שכשנפגשנו, לא הייתי מבינה את הסיפור שלך עם הנדודים. לא הייתי יכולה להיות יותר מכמה חודשים, ואז היית מוכרחה ללכת לעוד מקום, והיה לך נהדר כמה חודשים, ואז לעוד מקום, ואז לעוד מקום. ואני לא הבנתי. רק כשהסתכלתי בתמונה הזאת, פתאום תפסתי שאי אפשר אחרת. מה היה קורה אם לא היית נודדת? אני אגיד לך את זה בעוד שנה, כי אני הולכת עכשיו לקנות בית. מה שאמרת לי, שנים, תלכי, תקני לך אדמה ובית, זה יקרה עכשיו, כי בדצמבר הבא אני בת 70, והחלטתי שהכי הכי מתאים לי בעולם זה לעשות לי בית בתוך סטודיו ליד מים. באיזה מקום בעולם זה? אני אגיד לך, זה שמה.
עוד מעט אני מגיעה לשם. שמה. זה בטוח. איך נעשה שתראי את זה כשאת מגיעה ולא תחליפי על פניו? ככה זה היה כשקניתי בית אדמה ובניתי בית במו ידיי וגליאנו. גליאנו איילנד, כשאני עזבתי את ישראל, הלכתי לקנדה והתיישבתי במונטריאל ושם למדתי קולנוע ונכנסתי ליונג וחלומות. וכשהחורף כבר היה יותר מדי, אז נהגתי ממונטריאל, קרוס קנדה, כל הדרך לחוף, מהחוף המזרחי לחוף המערבי. אם אתם לא הייתם בחוף המערבי של קנדה ואתם אוהבי טבע, אין על זה. אז כשנכנסתי לרוקי מאונטנס ונכנסתי אחר כך להרים ואגמים ויערות ודובים ונשרים והגעתי עד לחוף, הפסיפיק קוסט, והסלעי, הסנדסטונס, שהם כמו פיסול של וואו, נשים על החוף, סופט, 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 משהו יפהפה עם הנשרים והדובים וכל זה. התאהבתי בעץ, התאהבתי בטבע כמו שהתאהבתי לפני זה באיש או אישה, ממש, היה משהו ויסרל. ונשארתי, ואז גיליתי את הגולף איילנדס. עכשיו, לפני זה גרתי בערים, גרתי בישראל וגרתי במונטריאל ובואנוס איירס, ואז התאהבתי בטבע, ושם קניתי אדמה ובניתי את הבית עם נגרית. אמרתי, אני רוצה לבנות עם אישה, רק שתינו, לא היה לי כסף יותר. גבר בריון חתך את העצים, תלה אותם, עשה מהם כמו סנדוויצ'ים כאלה, ואנחנו בנינו, אני והיא, בנינו את הבית, ולא היה חשמל, לא היה מים זורמים, ואספתי מי גשם, שירותים חור באדמה, וחייתי עם חיות וטבע, וקצת אנשים, 15 שנה, וזה היה זמן מדהים, רק מאומנות, ולא עשיתי שום דבר אחר חוץ מלחיות בטבע, לעשות אומנות ולצאת קצת לראות את האנשים. שם עשיתי את הספרי אומן הראשונים שלי והתאהבתי בלעשות נייר, בלחתוך על עץ, כי התאהבתי בעץ, והקליפה של העץ, הסידר ברק, שם, מהסידר ברק עשיתי את הנייר. האינדיאנים היה, איך אומרים, רסרוויישן של אינדיאנים, שם הם לימדו אותי לקלף את העץ, ולימדו אותי לחטוב עצים ולעשות עץ. החיתוך עץ הזה זה מזה, מהשכן שלימד אותי לעבוד עם עץ. אז העץ היה מקור החיים כמו שלהם, ובקיץ הבריס, דובדבנים, הבריס. אז ככה חייתי ו-15 שנה, משהו כזה, עד שזהו, עוברים משם לירושלים. אבא קרא לי, הוציא אותי מהרחם של אמא, יאללה, ישר לירושלים. מכרתי את המקום ואז אנחנו נפגשנו בירושלים. ואת היית באזור הזה, את יודעת על מה אני מדברת. הגעתי לשם, ליליאנה. פינתה לי את הבית למשך חודש, וזה פשוט לא מהעולם הזה. רק לשבת וליצור. ואז יכולתי לתפוס באיזה מקום ברחם שלך את יוצרת. כן, זה לא היה קורה בלי לחיות בתוך הטבע הפראי, ולרדת עוד ועוד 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 לתוך הלא מודע, החלומות, הטבע, זה באמת הטבע הנשי, ה-sacred feminine שמשם יצרתי. ואז כשהגעתי לירושלים התחילה לחבר את השורשים שלי, הפטריארקליים היהודיים, לתוך השורשים היותר של אימא האדמה, של אימא האדמה של אין לה גבולות ואין לה אין לה דתות, ובטח שלא דתות פטריארקליות. כשאת מדברת על האלות, למשל קראתי את הספר הזה על אינאנה, ואני לא יודעת מאיפה הבאת את זה, אבל את מבהירה, את יודעת ש...
אנחנו, האנליטיקאים היהודיאנים, עוסקים בזה בלי סוף. אבל את הבאת משהו חדש בקריאה שלי. באמת? בעברית. כי זה בעברית. ואת תרגמת את הספר שכבר היה כמה זמן באנגלית, נכון? 4 שנים. כן. ופתאום אני תפסתי משהו חדש. תמיד שאנחנו אומרים, את נודדת, ליליאנה נודדת. ליליאנה יוצרת את הנשי. אנחנו מתייחסים כאילו הנורמה זה לא לנדוד, וזה שאת נודדת. משוגע. לא משוגע, אבל מאיפה זה? או למשל, ופתאום אני תפסתי, למה היו לי תמיד אלו שהן צביטות קנאה לזה שהתמסרת לחלוטין לאדמה ולאומנות? כי זו האמת. על ידי זה שאנחנו, אם יצא לכם לקרוא את סיפור איננה בצורה כזאת, בעברית, אז תראו שזה מאוד משונה להתחיל לחיות עם גבולות, עם כללים, עם הפרדות ועם בושה בגוף ובמיניות ועוד כל מיני דברים. דברים שאנחנו צריכים 20 שנה לפתור, בטיפול, לפתור בשביל לחיות עם זה בשלום, אני פתאום תפסתי פעם ראשונה מאיפה את מביאה את האומנות הזאת. אבל שוב אני אומרת, משהו חדש קרה. מה קרה? מילא שאת חושבת על לקנות בית, תעזבי. מזה נתושש. לא מאמינה. מזה נתושש עוד מעט. אבל את לא מביאה, בתמונות החדשות שלך, את לא מספרת על איננה, כמו תמיד, תמיד היית מספרת על איננה, את עושה משהו חדש. לגמרי. את... כן. התנועה של איננה בתוכנו. את מדברת על התנועה של איננה בתוכנו. אז תספרי לי מה קרה או שאת לא יודעת. אני יודעת באינטואיציה, לא כל כך בראש, כי זה אחרת לא היה קורה כלום. אבל מישהו שאל אותי בהרצאה שנתתי האחרונה לפני 3 שנים, בוונקובר, ליונגיאנים של וונקובר, ועל הסקרט פמינין וכל זה, וראיתי ציולים, ובסוף, אני הכי אוהבת את השאלות בסוף. אז בסוף, או השאלות שלך עכשיו, כי אחרת זה משעמם, אני עם השאלות שלי. עכשיו מה? אחרי שיוצאת את לילית, ואחרי שיוצאת את ניננה וזה, ועכשיו מה? מה תעשי? מה הפרויקט הבא? ואני פתאום שמעתי לילית, איננה, ליליאנה. אז כאילו התחבר לי ככה, ואמרתי, וואו, אז עכשיו אני נקראת לעשות את המיתוס של ליליאנה, כאילו לא לעשות את זה, to continue walking the path. הנה, מזל טוב. מזל טוב. אז to continue to walk the path, אז אין לי מיתוס, וגם אמא נפטרה, אמא שהייתה, as you know, קרלוטה, היא עכשיו בפנים, אז צעד אחר צעד, והתחלתי לפני 2 שנים עם הספר הזה, וזה הספר שעכשיו אני מביאה לארגנטינה, להמשיך. לארגנטינה? כן. ארטיסט רסידנסי, חודשיים בפטגוניה, ואני כמו הסלמון מרגישה, הסלמון, שחוזר למות איפה שהוא נולד. חכי. כי אני נולדתי שם, ומה, זה יגיע, לא? ואני חוזרת לשם, ויהיה לי בית שם. אברגטינה? הרגע החליטה. It's a good place and it's affordable. מה שיפה בבתים של ליליאנה, שהם יכולים להיות בכל מקום? בסטודיו ובטבע. ובעיקר בפנים. לגמרי בפנים. אבל הבפנים יוצא בסטודיו ובטבע הכי הכי. לא, כשאנחנו עם אנשים, שזה הדבר שהכי קשה לי, מה שאני... להיות עם אנשים, אז לא אחד על אחד זה יופי, אבל כשאנחנו עם אנשים אז צריך קצת פרסונה, צריך להתנהג יפה. אז
מי אמר? חווה. המורה. לא להחליף נושא, אבל בגלל שאני קושרת את זה לספיריט אוף קורונה, מה קרה עם הקורונה? כאילו לא היה ולא נברא. תראו, אנחנו יושבים פה, כולנו אחד, כן, אבל מעניין, מה למדנו? מה את למדת? לא כדאי. זה לא קשור בתערוכה, זה לא קשור באומנות, זה קשור בפרי ספיריט. כן. בזמן של איננה, היו מגיפות, זה היה מאוד טבעי. היו מיטות וזה היה מאוד טבעי. לא היה הבדל בין המוות ובין החיים ובין השיעול וזה. ואת ממשיכה את זה פה, אבל... You got it. אז בגלל זה כדאי להמשיך לדבר על זה בצורה של אומנות ותערוכה, ולא בצורה פוליטית, כי זה בכלל לא שייך לפוליטיקה. זה שייך באמת לאישה, לאישה שחיה את הכוח הנשי שלה, את הפרעות הנשית שלה, 24/7, כל השנים, כל החיים. זה טבעי. אז לא כדאי לדבר על זה, כי זה שפה אחרת. אני חושבת שהפוליטיקה, מה שיש מאחורי זה, זה הרוח, anyway. זה הרוח שמנהלת אותנו. אני רוצה לספר לכם שאחרי שהייתה פתיחה פה, ואני דיברתי על הטבע וכל ה-sacred feminine, עם האדמה והכל, ועזבתי ביום שישי אחר הצהריים, מתי הייתה פתיחה? ב-18 נדמה לי. אז לפני חודש, ולקחתי מונית חזרה לאיפה שהשארתי את המכונית שלי אצל החברה סלינה ביפו, ואני בדרך המונית אומרת לי, מאיפה ניסע? ואני אומרת לו, זה דרך הים כמובן. אז הוא מתחיל רוסי, מתחיל לנסוע עם מבטא שלו ושלי, אנחנו הסתדרנו יופי, ואני אומרת לו, רגע, מה זה ליד חוף גורדון לקראת זה? והוא אומר, כן, מה זה, מה זה? הוא עוצר את המונית וזה לוויתן מת, שטרקטור לוקח אותו מהחוף לאיפשהו. לוויתן לא צעיר יחסית, כי אני רואה לוויתנים שם בחוף המערבי, בפסיפיק. אמרתי, וואו, איזה מסאג', זה החלום. אפרופו הרוח הפוליטי והכל ביחד, כי זה ביום שישי אחר הצהריים, לקראת שבת, בחוף תל אביב, מלא אנשים, לוויתן של יונה, מת. ואני בדיוק דיברתי על זה, תראו את התמונה הזאת, דיברתי על הטבע והאקו-פמיניזם וכו'. מה המסר? זה כמו חלום, אבל זה מה שאפרופו הפוליטי, חברתי, רוחני. מעניין, כי אני רואה את זה כמו עוד ציור בתערוכה שלך. לוויתן מת? לא. תודה. לא. לא. לראות את כל העולמות בבת אחת. כן. לראות גם לוויתן מת, גם טרקטור סוחב אותו, וגם שכפים למעלה. וגם את ממשיכה לבית שלך. לגמרי. אני מסכימה איתך, בגלל זה אני מאוד מודה לתערוכה בתל אביב. אני אקח לי רק תערוכה להיכנס לתל אביב ולבלות פה עם כל האנרגיה שהיא לא מתאימה לי. אבל זה מה שהייתי צריכה לחבר, בטוח. כן. כן. את יודעת מה אני מתחילה לחשוב? שלא יהיה לי בית. בביקור חס ושלום. מה? בביקור הקודם שלך, זה היה לפני הקורונה בדיוק. נכון. החלטנו שאנחנו נוסעות לפתח תקווה. היינו בירושלים, נכון? לא, את באת לא זוכרת. החלטנו שאנחנו נוסעות לפתח תקווה. והלכנו, בהתחלה פצחנו בבית קברות, ואז הלכנו לפג'ה. נכון. ואז חזרנו לברנר. הבית ספר שאת למדת, אני למדתי בבית ספר אחר, אני למדתי בישורון. כי את היית דתייה. כי הייתי דתייה. אבל רותי מלכוביצקי הייתה בבני עקיבא. אה. ו...
שמה יכול להיות ששם קרה משהו, כי הלכנו תחנה תחנה. זוכרת שהלכנו לקבר של אבא שלך, היה שם שלולי. בקושי יצאנו, כמעט שקענו יחד איתו בקבר. Mm-hmm. היה שם ממש בוץ כזה. קבר של אבא שלי היה מסודר עם שיש. ואז הלכנו ועשינו איזושהי פרידה. יכול להיות שזה אפשר את, את התנועה החדשה, איזה סוג של פרידה? אין לי כל כך מושג להגיד את זה, אבל אני יודעת שהייתי חייבת לתרגם את ספר איננה לעברית, ולא רציתי, אבל היה כוח מי שהיה חייבת, ואחר כך להוציא את זה לאור, ואחר כך הקשר עם האפשרות לעשות פה תערוכה, עשיתי השקות. עשיתי השקה פה ושם, עשיתי השקה בעין הוד, שהייתה הכי הכי מחבקת ומקסימה. וזה היה כוח, כוח שיאללה, את יוצאת, אפילו בכליל, מהבית שהייתם שם על הגבעה, נכנסתי למרכז, למרכז של כליל, לבית הרבה יותר סולידי, בורגני ויפהפה, ולמרכז של כליל, אנשים, ואחר כך למרכז של ישראל, תל אביב, אפילו לא ירושלים כבר. אני מחכה לאפטר, שיתנו לי לצאת לטבע כבר. אני הבנתי, אני יכולה לשתף אתכם שכשהייתי בגבריולה, בבית, אז ליליאנה עזבה את הבית והלכה לגור באיזשהו אוטובוס, אני לא יודעת, באיזשהו מקום. לא, אני הלכתי לבקתה שלי על הים בפאוור רוויר. זאת היא גרה באוטובוס. כן. אוקיי. והייתי שם, והייתי הולכת כל יום ביערות הגשם, ואז יום אחד זה ינשוף. אני זוכרת, כן. זה ינשוף הגיע וליווה אותי כל הדרך, וזו הייתה אחת החוויות הכי נומינוזיות, הכי נשגבות שהיו לי, המפגש הזה עם הינשוף, ואני הבנתי שזה לחם חוקך. את נפגשת עם כל מה שמצויר פה, את מביאה לנו את זה, וכשאנחנו מסתכלים על התמונות שלך, אנחנו באמת צריכים להתפשט מכל לפשוט את כל לא יודעת איך קוראים לזה, אבל כל מה שעוטף אותנו. הפרסונה בטוח. פרסונה. כן. הפטריארך, חוקים, הגבולות, הקורונות, כל הדברים. למש. כי הינשופים לא מתעסקים עם קורונות, אפילו מתעסקים עם הדברים האלה. וזה יש משהו בתערוכה הזאת, שאני מסתכלת בציורים האלה. תגידי על זה משהו, דברי. זה באמת לא להתעסק עם שום חוקים מהראש, מהחברה, מהקולקטיב, אלא יכולת להיות ילדים, ילדות, לפני שהלבישו עלינו את כל החוקים, על מה טוב, מה רע, ככה, עקבים, לא עקבים, איפור, לא איפור, שרירים, לא שרירים, שזופים, לא שזופים, וכו' וכו'. לפני כל הדברים האלה, היינו אנחנו עצמנו, וכך אני מרגישה בטבע, וואו, הגעת היה הביתה, אני לא מבקשים ממני רק להיות אני עצמי. ומהמקום הזה ליצור זה מתנה. יש איזה רק כשאני בסטודיו לבד, ולא כשיוצאים החוצה, לא כשיוצאים לחברה, יש תמיד את השיפוט העין מבחוץ, בתוך הראש שלנו, איך שלא יהיה. אבל זה שווה, כי אני שמה, ואחר כך אני, אוקיי, בשביל מה אני עושה את כל זה לעצמי? לא, אני רוצה להביא את זה, לחלק את זה איתכם, עם העולם. אני רוצה באמת, מאז שהייתי קטנה, אני רוצה להציל את העולם. The Fool, הרימון, זה העולם. כשאני הייתי קטנה, התאהבתי בסופרמן, בקומיקס, לרביסטה מחיקנס. הייתי ילדה ואמרו לי, מה זה בן בת, מה זה תלבשי חציות ותהי ילדה יפה וכו'. אני רציתי להיות סופרמן. והסופרמן
ציירתי אותו, היה לי חדר קטנטן, והדלת הייתה נפתחת, לא יכלו לראות כלום, אבל סוגרים את הדלת, היה לי גדול בגובל של בן אדם, סופרמן שציירתי אותו. טקתי אותו מהקומיקס וכולם היו נבלים על זה. וזה הסופרמן של להביא את מה שאני חושבת שזה זהב מהטבע לתוך החברות החולניות. אני חושבת שהחברות שלנו בגדול חולניות, ברובם אין דבר יותר חולני מכל הזמן להיות ביזי, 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 לאן אתם רצים? אז כל זה, והרעש, וזה שיושבים בבית קפה ואני לא יכולה לשמוע אותך, משגע אותי כל זה, ופתאום הבאתי אותך לפה, כי יש אנשים שיכולים יותר ממני לחיות עם זה ולעשות את האקשיינג של זה, ובגלל זה גם הבאתי אותך לשם. כן, אבל את יודעת, אני שומעת אותך, אני מקשיבה לך, ואני בבד בבד מסתכלת על כל הציורים שלך. אני חושבת לעצמי שאת כל הזמן צריכה להסביר. את כל הזמן צריכה להסביר למה את עושה את זה ככה, ולמה את מביאה את זה, ולמה את מנסה לרפא, ולמה את... הצד הפוליטי חברתי. לא. את רוצה קומוניקציה. את רוצה שאנשים, כי את באמת, אין הרבה אנשים שפגשתי שבכל זאת בונים לעצמם בית בבידוד 15 שנה, וחוטבים עצים ועושים מזה ניירות. כאילו, לא כל החברות שלי ככה. אבל זה די נדיר. אבל אני פתאום תפסתי, עוד פעם, תוך כדי שאנחנו מדברות, של הציורים הקודמים, אלה ואלה, זאת אומרת, הציורים היותר ישנים שאני זוכרת, היה איזה צורך לעשות, להנגיש אותם לאנשים, להגיד להם, תשמעו, אתם לא, ואז מה קורה לאנשים? הם נסגרים, מה, אני לא, היא כן? זאת אומרת, משהו, ויש משהו בציורים החדשים שכן לא צריך להסביר אותם, לא צריך, יש להם תנועה, יש להם את התנועה שלהם, לא צריך להסביר אותם יותר. את לא צריכה, את פתורה. אנחנו כולנו, יש משהו, וגם בספר של איננה, יש משהו שהוא מדבר את עצמו. את לא צריכה יותר... יכולה לצאת לפנסיה, יופי. לא, את יכולה כן, להמשיך לא, ליצור. להמשיך ליצור ולהוריד את המורה. אני מורה, כאילו אני רוצה סופרמן, הוא רוצה להציר את העולם, אני מורה, אני מסבירה. יאללה, תודה. שחררתם אותי. אני בפנסיה. לא, באמת, באמת. מתאים לי לגמרי. פנסיה זה לא של העולם של איננה, תהיה לזה שם אחר. של איליאנה. בדיוק, של ליליאנה. אני רוצה גם, פתאום מגיע אליי, עד כמה את צודקת, אני רוצה, הסיפור שלי היא, אני חייבת לשמוע איזה עוד פעם, היום היא אמרה לזה לפני שהתחלנו. ובכלל, זה כזה, כשאני פוגשת אותך ושומעת ורואה, זה ממש מרגישה שאני במפגש עם... עם חלקים שלמים שאת מביאה לתוך העולם הזה, וזה כל כך מקודש ומרגש, וכל כך תודה לך על זה, וואו. הנה המורה. כן. הנה המורה. והסיפור שלי זה שהכרנו פעם אצל צליה בבית בהשקה של הספר של איננה, שגם שם נפגעתי מהמפגש איתך עד לעצמות שבי, וגם עכשיו. ואני גם רואה דרך אגב את כל ה... איך הטובה תחותים בכל העולם, איך הביקורים שלך לצבי, איך הטובה, ושסיפרת על ישראל, ירושלים, תל אביב, איך את מחברת בה, בדיוק ככה שאת מביאה את המקומות האלה למרחבים בתוך כדור ארץ, וזה... את עושה סופרמן. אבל ספרי את הסיפור עם ה... אז ככה, אז אני קיבלתי ממך, קניתי ממך את הספר, גם כתבתי הקדשה. כתבת שם איזה משפט שאני לא אשכח, כי את לא זוכרת מה, הוא גם ליווה אותי וחיזק אותי. ואז נקלטתי להיריון, עשיתי יחידנית, IVF וזה, ועד שסוף סוף. וההיריון הזה היה בסיכון ממש גבוה, היה לי דימומים כל הזמן. ואני נשאתי תפילות לאיננה, אני היה לי את החיבור אליה דרכך, והיה לי את הספר הזה. והייתי שמה את הספר הזה כל פעם, איזה משהו משם,
איזה ציורים כאלה. וזה, ידעתי שהיה לי, כאילו, ידעתי שהיא מתח לי שם ערוץ אליה, וממש נתה לי ביטחון ושמירה. הנה זה, זה עושה לי, למה אני עושה אומנות. זה המורה וזה, כאילו, כל הצעירים והילדים והחיות והעצים וכו' וכו', הם הילדים שלי, מהמקום הזה. אז אני רוצה, תשכחי שאני לטינית, אני מבואנוס איירס, אני גדלתי והיה חונטה וזה. כל האומנות של לטין אמריקה היא גם פוליטית חברתית. זה לא החלטורות של הראש, של האומנות שיצרנו בארצות העולם הראשון. כן, זה לא, היא באמת האומנות של לטין אמריקה, בגלל זה אני גם מתה לטין אמריקה, היא אומנות שמחברת את שלושת העולמות, עולם הרוח, עולם הפוליטי-חברתי והעולם האינדיבידואלי, עולמות תיננה, של האינדיבידואל והאישי, הפסיכולוגי. אז יש לנו את העולם של התחתון, הפסיכולוגי, העולם הפוליטי-חברתי ועולם הרוח, והיא מחברת את זה. אז דוגמאות כאלה, אני אומרת, כי האומנות זה המקצוע שלי, אני עובדת, זה לא תחביב, אז זה צריך לעזור למישהו. זה צריך לעזור לשנות את העולם. אני תמיד אומרת, הלוואי שהייתי יכולה לחיות את החיים בביטחון שיש לי כשאני בתוך הסטודיו. אין אפס שם, בתוך הסטודיו לא עובר לי אפילו לרגע, יאהבו, לא יאהבו, מה יחשבו, מה, מאיפה זה בא, אני אפילו לא הבנתי את הציור עד שלא מפרשים אותו, מה שרואים. אני יוצאת מהסטודיו ובאיזה בלגן, פחות ופחות, כי עושים עבודה, אבל אז צריך להסביר, זה לא להוכיח, ממש לא, כי קנו, ירצו, יאכלו, לא ירצו, לא יאכלו. אני, קשה לי לשחרר אתכם ממילא. אז יש כאלה פה שהם איתי כבר 20 ומשהו שנה. אבל זהו, צריך להביא לעולם. אני בחרתי לא להיות אימא. זה בעצם אפילו לא עבר לי לראש. בראש שכחתי מזה, לא חשבתי על זה. אז בטח מי שאימהות במיוחד, וגם אבות, אבות יותר ויותר, אז יש את הנתינה הזאת. ובגלל זה אני נשארתי מורה, וכשיש צעירים הדורות הבאים שאומרים לי דבר כזה, וואלה, עשית לי את היום, אז כי על הסקנות של הדור שלנו ולמעלה, ויתרתי מזמן, חוץ מכן לגמרי, חוץ מאחד או שתיים, כן, אין, עבוד, צריך רק שימותו ונמשיך. אני מקווה על הצעירים שאתם תבנו משהו יותר טוב, מה? זה מכה מה שעשינו כל הדורות האלה. אז זה מזכיר לי שקלריסה פינקולה אסטס, שהיא כתבה את רצות עם זאבים, היא הייתה צריכה להתחבא המון זמן, היו איומי רצח על החיים שלה. זה היה כל כך מסוכן בגלל שהיא עשתה מהפכה, היא הביאה את את העוצמה הנשית, שזה הדבר שהכי מפחיד. ולא יודעת מה הייתה היום, אני חושבת שהיא יצאה לחופשי. לגמרי, וגם אני כשהוצאתי את לילית מירושלים ב-2008, גם שלחו לי איומים פה ושם. כן, כן. למה אתם חושבים הסיפור הזה עם החתולים ועם המכשפות ששרפו אותם בימי הביניים? אני רואה ממש זכות לשבת פה ולדבר איתך, בגלל שאת חפה מהדברים האלה. מה שנשאר לך זה לפעמים להסביר, בסדר. אבל את באמת חפה מהדברים האלה, גם באומנות שלך. את לא לוקחת אפילו אלמנט אחד ממה שלא קורה לך. ואת שמה את הכל פה, וזה מאוד מרגש. אני רוצה לחזור. תגידי. לא, אני מודה לאלה שמה זה נותנת לי מתנות אחד אחרי השני, אבל יש ביטורים, יש הקרבות, יש דברים. אני יורדת למעמקים ממש, כמו כל אומנית טובה.
חתיכת דיכאון, יאללה, צריך לצאת משם, מהמעמקים זה, כן? והרי אנחנו עושים את זה דרך האבות הפרטיים שלנו, האימהות הפרטיות שלנו, והאימא הפרטית שלי גדלה פה כמה בתים מכאן, במרכז בעלי מלאכה 37. ממש פה, מגיל וואו. מגיל שש. והאימא שלך, אני זכיתי להכיר אותה, היא אישה עם העיניים הכי מחייכות והחיוך הכי מתוק שפגשתי. נכון, אה? ואני לא חושבת שאנחנו מחוברות רק דרך האבות. נראה לי שגם דרך האימהות, שסך הכל היה חיבור בין אבא ואימא ואת נולדת, והיה חיבור בין אבא ואימא ואני נולדתי. בכל זאת צריכים אותם ככה ביחד. No comment. כאילו ברובד האחד זה כמו בספר לילית, חזרה עם תשובה, וזה מביא אותי עכשיו לארגנטינה ולמקורות של ההורים שלי והסבא וסבתא ואודסה ואוקראינה וזה. אנחנו, בגלל זה איננה בשבילי נגעה יותר מלילית, כי היא כוללת את לילית, כי היא מביאה אותנו לרובד שכולנו ילדים של החיים, של אמא האדמה, כן? כמו שאריק איינשטיין היה שר, והרבה מהשמנים שהיום כל כך במודה, כי מביאים לנו את אמא האדמה, ומביאים לנו את זה, למה כל עכשיו במודה לא רק בודיזם, אלא גם שמניזם, כי צריך את אמא האדמה. ואז אין גבולות, אין גבולות, זה ה-free spirit. תארו לעצמכם את ישראל, שאפשר להיכנס ללבנון ולירדן ולמצרים, ואפשר לנסוע עד לפריז מפה. ואת מדברת על גבולות גם בין חיים ומוות וזה, את לא מפחדת, בגלל זה את לא מפחדת למות? ממש לא, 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 אני מחכה לזה, אבל בלי כאב. לא, להשתחרר, בחייך. להיות משוחררת לגמרי, ממה? לעוף. מהגוף, מכל הבלגן, מכל הרעש, להסביר דברים. לא, free spirit. Free spirit, indeed. הסיפור הזה של לפחד ממוות זה הרי השטות הכי גדולה, הרי כולנו נגיע לזה. יש משהו יותר בטוח מזה, אז מה צריך לפחד? לא, אם נפסיק לפחד מזה, מה יהיה עם חברות התרופות וחברות הקוסמטיקה וזה, זה אי אפשר. והחיסונים, עוד פעם, התחסנתם? פעם רביעית? אז כן, לא, תתחברו לאמא האדמה ולפרי ספיריט ולמעמקים של הנפש, ושם זה הכוח שלנו. ממש תודה שהזמנת אותי. לא היה קורה דבר כל כך יפה אם לא היית פה.